שאוהבים לשמוע עבד אל חלים חאפז. יש פה קהל חלימי הלילה. כי כשאני הייתי בן 17 בערך, הוא לא היה כזה באופנה. מבינים מה אני אומר? מבינים, אני אסביר כמובן. המבינים, קלטום, עבד אל והאב, עבד אל חלים זה לצעירים. או בעיקר לצעירות. אז הייתי בגיל 17, זה התאים. נורא התאהבתי בצבע הקול שלו, מאוד אהבתי את ה... הכרתי אותו הכי מאוחר יחסית. לערבית או לצרפתית? צרפתית. אז אני אדבר לאט. ואיזושהי קרובת משפחה הביאה לי קלטת, קלטת שלימים ידעתי לקרוא שכתוב עליה חלים היעת. חלים היעת זה אומר קטעים של חלים, עבדי חלים. והקטע שתשמעו הבא היה בתוך הקלטת הזאת. זה קטע שתפס אותי אישית מאוד, ואמרתי לעצמי אז, בגיל 17, יום אחד אני אעמוד על במה ואני אשאיר את השיר הזה. והשיר הזה ליווה אותי בחיקה בפינה, עד למסע החורף הזה, כאן בנתניה הלילה. איזה כיף, בואו נשמע אותו. מהו עוד? המילים של מוחמד חמזה, לחן של בליר חמדי. מקטע מנו. When
Oh, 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 oh
תודה.